אני חיה בזנזיבר עם מטפלת צמודה שגרה אצלנו, ואני משלמת לה רק 500 שקל בחודש. אני אם חד-הורית לילד בן 3 בזנזיבר. יש לנו מטפלת צמודה שמבשלת לנו, מכבסת לנו, מנקה, והכי חשוב שהיא משתתפת איתי בטיפול במואנה, הבן שלי. זה מדהים כי אני יכולה לעבוד על המחשב מתי שאני צריכה, להתאמן באקרובטיקה מתי שאני רק רוצה, וללכת למסיבות, ועדיין להיות האמא הכי מדהימה בעולם לבן שלי. כי כשהוא מסיים את הגן הזנית זאת שבאה לאסוף אותו, ואני דואגת שיהיה לנו את הזמן איכות שלנו ביחד. כשאני איתו אני לא צריכה להתעסק בשום דבר אחר. יש לו אבא שבא לבקר אותנו לפעמים, אבל הוא לא שותף בגידול שלו, וגם אין לי פה סבא וסבתא שיעזרו. והמטפלת הפכה להיות ממש האמא השנייה שלו. הילד שלי מבחינתו גדל עם 2 אמהות, רק בלי העניין של הזוגיות. זה לדעתי יתרון. כשאני טסה, אני לא צריכה להשאיר לה כל מיני רשימות של תזכורות מה לעשות. הוא גם לא חווה חרדת נטישה, כי מבחינתו הוא נשאר עם ההורה השני שלו. ברור לי שלא הייתי יכולה לממן את זה בארץ. זה אחת הסיבות שבגללן החלטתי לעבור לכאן לזנזיבר. פעם חשבתי שאם אני אהיה אמא, אז אני צריך לוותר על עצמי ועל העבודה שלי בתור מדריכת טיולים שאני כל כך אוהבת. ואז הבנתי שיש עוד דרך. ובזכות הבחירה לחיות כאן בזנזיבר עם הדאדה, אני יכולה להעניק לבן שלי את הילדות הכי מאושרת בעולם, בלי לוותר עליי ועל מה שחשוב לי. ואני חושבת שהוא גם מקבל אמא טובה יותר, כי הוא מקבל אמא מאושרת.